אולי זה עכשיו קורה באיזה יקום אחר, ובחלום אתה חווית את המציאות הזאת, ורק בפרספקטיבה שלך כרגע, שאתה לא יכול כרגע להתחבר למציאות אחרת, אז כאן נדמה לך שהדבר הזה לא קורה. מה שבעצם אני בא להגיד, שכל המציאות קיימות בו זמנית, וגם קיימת התפיסה של האחדות, שבו הכל אחד, ובו זמנית קיימת התפיסה של הנפרדות, של יהיה זמן במקום, ושתי הדברים האלה קיימים בו זמנית. וזה בעצם באנלוגיה זה אומר שתפיסת האחדות ותפיסת הנפרדות הם אחת, שזה אומר שהמשמעות של זה היא שלהגיד שהכל אחד ולהגיד שהכל נפרד זה אותו דבר, כי גם האחדות קיימת וגם הנפרדות קיימת, שתיהן קיימות בו זמנית כישות אחת. למה כישות אחת זה שאלה אחרת, כי אפשר להגיד אולי הנפרדות היא לא ישות אחת עם האחדות, היא רק נפרדת ממנה וכו' וכו', ואיך הסקת שהאחדות והנפרדות הם אחד, זה כבר עניין אחר. אבל מה שאני בא להגיד שהפרספקטיבה של לפני היווצרות העולם, הפרספקטיבה של אחרי היווצרות העולם, שתיהן בסופו של דבר איכשהו מתאחדות וקמות בו זמנית, כי כל הפרספקטיבות קמות בו זמנית. ואני אחדד עוד יותר, כמו שכרגע קיימת המציאות שהייתה קיימת לפני שהיה עולם, ככה גם לפני שהיה עולם, הייתה קיימת המציאות שיש כרגע. אוקיי, מה שאמרתי עכשיו זה נשמע אולי מוזר לחלוטין, אבל כמו שכרגע יש את מה שהיה לפני, ככה גם לפני יש את מה שהיה כרגע. מי אמר זה שאלה אחרת, אבל אם היה מתבונן מספיק, הוא יבין את הדבר הזה. יבין את הדבר הזה? מה זאת אומרת יבין את הדבר הזה? הכוונה היא שאם הוא יגיע לשאלות מסוימות, שגם אם הוא יענה ככה וגם אם הוא יענה אחרת, הוא יראה שזה עונה את אותו המסקנה. שלא משנה לאיזה כיוון שבן אדם הלך, לא משנה אם הוא ינסה לטעון ככה. אפילו אם בן אדם יעמיק במה שאמרתי עכשיו לעומקו, אז הוא יראה שגם אם נגיד את ההפך של מה שאמרתי עכשיו, גם אם נגיד שהן נפרדות, בעצם אמרנו שהן אחד. למה זה שאלה אחרת? אבל אני מתכוון לומר שגם אם נגיד שהנפרדות והאחדות נפרדות, בזה בעצם אמרנו שהן אחת. ובחצי משפט, כי האחדות מחיה את הנפרדות, ואם נגיד שהן נפרדות, אז זאת אומרת שהנפרדות מחיה את עצמה, ואם כן האחדות והנפרדות הם אחד בתוך הנפרדות וכו' וכו'. ויש בזה עוד עניינים, כי מי אמר יש בזה עוד כל מיני עמקויות. והרעיון, מה שבעצם אני בא לומר, שבסופו של דבר, בשורשו של דבר, הכל אחד, והכל אחד זה תפיסה כזאת שבה אין הפך, וכשאין הפך אז האדם באמת יודע שהוא הגיע לאמת. וכל זמן שיש לאדם עדיין שאלה וספקות, זה נובע רק משום שהוא עוד לא תופס את המציאות כפי מה שהיא באמת. הוא עדיין לא תופס את תפיסת האחדות של המציאות. וברגע שהאדם מקבל שכל אמיתי ותופס שהכל אחד, באותו רגע כל השאלות של האדם נעלמות, כי ממילא כל דבר שהוא יגיד הוא מאמין שגם ההפך שלו נכון בדיוק באותו מידה. ובעצם מה אמרתי עכשיו? עכשיו נחזור לשאלה הראשונה ששאלתי. בעצם נשאלתי לגבי העניין של אם יש שאלה, זה אומר שעוד לא הגעת לתפיסת המציאות האמיתית. בעצם הסברתי שזה נכון. ואף על פי כן, עכשיו אני אסביר משהו נוסף. אני אסביר שמצד האמת גם שאלות זה נכון, וגם שאלות הן חלק מהאמת. אבל אף על פי כן, בן אדם צריך להבין שהן רק חלק מהאמת ולא האמת עצמה. ואני אסביר את זה בקצרה. השאלות נובעות מנפרדות. יש לנו אחדות ויש לנו נפרדות. באחדות שבו הכל אחד אין שאלה, אי אפשר לשאול שום שאלה כשהכל אחד. אם הכל אחד אין שום שאלה, כל שאלה ושאלה בעולם מבוססת על נפרדות כלשהי, שיש לנו כמה ישויות שאחת נפרדת מהשנייה, ואז אנחנו אומרים האם זה ככה או ככה, האם זה ככה או ככה, האם זה ככה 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 או ככה. אוקיי, אם היה רק אפשרות אחת לא היה שאלה, אין שאלה, יש רק אפשרות אחת, מה השאלה? אין שאלה. וכל השאלות בעולם מבוססות על תפיסת הנפרדות. עכשיו, מצד האמת, גם הנפרדות עצמה היא חלק מהמציאות. ויש פה עניין של צמצומים, כי ברגע שהאדם לא נמצא בתפיסת האחדות, אלא נמצא בנפרדות שבאחדות, אז בעצם יש שאלות. אבל בכל מקרה, בואו נסכם את העניין ונחדד אותו. כל הידיעות שיש בעולם הן אמת תלויה. למה היא תלויה? כי בסופו של דבר כל ההוכחות שכל החכמים הגדולים בעולם מוכיחים הן תמיד תלויות במגבלת השכל האנושי. האדם מוגבל לחשוב על דבר והיפוכו, האדם מוגבל לתפוס את המציאות בצורה כלשהי, ולכן האדם מניח הנחות כלשהן לגבי המציאות,
ועל סמך זה האדם משיג את המסקנות שלו, וכל ההוכחות של כל החכמים הכי גדולים בעולם, הכל תמיד מבוסס על הנחת יסוד בסיסית שאומרת שהשכל של האדם צודק. ויש תפיסת מציאות אחת, ולכן האדם לעולם בשכל לא יכול להגיע בשכל הרגיל לא יכול להגיע לתפיסת לאמת אבסולוטית, כי תמיד, כי אף פעם הוא לא יכול להוכיח שההפך של מה שהוא אומר לא נכון. עוד פעם, כי כל דבר יש לו הפך, וגם אם בן אדם יביא מיליון טיעונים, אפילו אין לסוף טיעונים שזה נכון וזה לא נכון, עדיין הטיעונים האלה מבוססים על כך שהשכל חושב שכל אין סוף טיעונים האלה נכונים. אבל יכול להיות תמיד שאולי השכל טועה וכל הטיעונים האלה לא נכונים, ואולי דווקא ההפך שלהם נכון, ולכן אף פעם אי אפשר להוכיח שום דבר בשכל. אבל אם בן אדם יחקור, וגם נתתי את הדרך, בן אדם ייקח כמה דעות הפוכות, ייקח בכל נושא בעולם, בכל שאלה קיומית, יש לי בחירה או אין לי בחירה, אני מחליט מה אני עושה או לא מחליט מה אני עושה, האם הדבר הזה הוא טוב או האם הדבר הזה הוא רע, כל דבר בדבר בעולם, אם בן אדם ייקח את שתי האפשרויות שלו וישאל, אולי ככה, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, וכל דבר ככה, וירוץ לשני הצדדים, וכל דבר ישאל, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, בסופו של דבר, האדם יקבל שכל כזה, שהוא יבין שהכל אחד, וכשהוא יבין שהכל אחד, אז הוא ממילא יבין שאין הבדל בין להגיד שאני רוצה, לבין להגיד שאני לא רוצה, או אין הבדל בין להגיד יש, לבין להגיד אין, אין הבדל בין להגיד יש סיבה, לבין להגיד אין סיבה. עכשיו, מה שאני אומר, זה נשאר אולי מופרך לגמרי, מה זאת אומרת? מה, הוא לא מבין שיש הבדל בין יש סיבה, לאין סיבה? אבל אני אומר שאם אדם יחקור לשורשו את העניין של יש סיבה או אין סיבה או מה הסיבה או למה או כמה, כל השאלות האלה, בן אדם בסוף יגיע לזה תפיסה שאין וואל, אין בכלל הבדל בין סיבה ללא סיבה, הכל אחד לגמרי, וכשהכל אחד לגמרי ממילא אין שום שאלה, וכשאין שום שאלה אז ממילא האדם גם כבר לא שואל את עצמו האם הגעתי לאמת או לא, כי גם השאלה עצמה לא קיימת, כי אין שום אפשרות לחשוב אחרת. ושיהיה המשך יום נעים, תודה.